שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעור הזה אנחנו נראה שימוש של מטריצות הפיכות לפתרון מערכת משוואות לינארית, ריבועית כמובן. אז בואו נתחיל. תחילה, תזכורת כרגיל, A מטריצה ריבועית מסדר n על n, A נקראת הפיכה אם קיימת b, כך ש-a b שווה ל-ba שווה ל-i, b נקראת ההופכית ומסמנים אותה a מינוס 1. והנה המשפטים שכבר ראינו. A הפיכה, אז יש רק הופכית אחת, A מסדר n על n הפיכה, אם ורק אם הדרגה שלה היא n אם ורק אם היא שקולת שורות למטריצת היחידה i, וגם ראינו את האלגוריתם. אם A הפיכה, אז A מינוס 1 מתקבלת על ידי. לוקחים את A, מצמידים את I, מדרגים, כש-a הופכת ל-i, אז i הופכת ל-a מינוס 1. זה האלגוריתם למציאת A מינוס 1. עכשיו, נראה איך משתמשים ב-a מינוס 1. בשביל לחשב פתרון של מערכת משוואות לינארית. אז הנה המשפט. A מטריצה מסדר N על N, ריבועית. ושימו לב שהמילה ריבועית מאוד מאוד קריטית למשפט הזה. למערכת AX שווה B יש פתרון יחיד לכל B, אם ורק אם A הפיכה, זה החלק הראשון של המשפט. ובמקרה זה, הפתרון היחיד שנתון פה לכל b נתון על ידי הנוסחה x שווה a מינוס 1b. שוב, למערכת x שווה b פתרון יחיד לכל b, אם ורק אם המטריצה הפיכה, ומי הוא הפתרון היחיד הזה? a מינוס 1b. זכרו, a מינוס 1 יש רק אחת. b יש רק אחד, זה שנתתם, לכן x כזה הוא אכן רק אחד, וזה הפתרון היחיד של המערכת שלנו. בואו נראה את ההוכחה למשפט. יש לי מערכת a x שווה ל-b, שנתון שיש פתרון יחיד. מה זה אומר שלמערכת יש פתרון יחיד? לפי משפט שראינו, r a b שווה ל-r a שווה ל-n. מי זה n? מספר הנעלמים שלנו. רגע, זה גם שווה למספר המשוואות שלנו, כי המערכת שלנו היא ריבועית. וזה קורה אם ורק אם A הפיכה. למה? כתוב לי פה RAB שווה RA שווה ל-N. בשביל הפיכה אני מסתפקת רק במה שכתוב כאן, RA שווה ל-N. RA שווה ל-N עבור מטריצה N על N, אם ורק אם היא e הפיכה. עכשיו, לאחר והגענו למסקנה שלמערכת יש פתרון יחיד, בואו נכתוב את הפתרון היחיד שלנו. איך הוא נתון? בואו נראה. יש לי AX שווה ל-b, אני יודעת ש-a הפיכה, ולכן אני יכולה לכפול בהופכית. זכרו, כשאנחנו כופלים במטריצה, חייבים לציין מאיזה צד כפלנו. אנחנו נכפול ב-a מינוס 1 מצד שמאל. את שני האגפים כמובן. מה מקבלים? A-1 מינוס בא פה מצד שמאל, A-1 מינוס בא גם כאן מצד שמאל. חייבים להקפיד על הכיוון משני הצדדים בשני האגפים, משמאל גם באגף שמאל ומשמאל גם באגף ימין. מה אנחנו מקבלים? A-1 מינוס כפול AX שווה A-1 מינוס כפול B. מהסוציאטיביות נוכל להזיז את הסוגריים, במקום שיהיה על AX, נזיז אותם על A ו-A-1. מינוס אז עכשיו כתוב לי פה a מינוס 1 כפול a כפול x שווה a מינוס 1b. רגע, אבל a מינוס 1 כפול a זה i, לכן פה כתוב ix, ix שווה ל a מינוס 1b. ומה זה ix? נכון, זה x, אז x שווה ל a מינוס 1b, וסיימנו להוכיח, זה הכל. בואו נראה דוגמה. אנחנו רוצים לפתור את המערכת הבאה. x ועוד שני y ועוד חמש z שווה ל-1, שני x ועוד שלושה y ועוד שבעה z שווה ל-1, שלושה x ועוד חמישה y ועוד שלוש עשרה z שווה ל-2. מהי מטריצת המקדמים של המערכת? בואו נסתכל. שימו לב אגב שזו מערכת ריבועית, שלוש משוואות עם שלושה נעלמים, ומטריצת המקדמים היא b, 1, 2, 5, 2, 3, 7, 3, 5, 13. רגע, מוכר לכם במקרה? נכון. בשיעור שעבר ראינו שהמטריצה הזו היא הפיכה. ואפילו מצאנו את ההופכית שלה. עשינו את כל האלגוריתם ומצאנו את ההופכית. זוכרים מה היה ההופכית? הנה. ההופכית שלה היא מינוס 4, 1, 1, 5, 2, מינוס 3, מינוס 1, מינוס 1, 1. את זה עשינו בשיעור הקודם. עכשיו אני יכולה להיעזר בזה בשביל לפתור את המערכת שלנו. זו מטריץ ההפיכה, לפי המשפט יש פתרון יחיד לכל b, בפרט עבור 1, 1, 2. ואיך נתון לנו הפתרון? אנחנו כבר יודעים, הפתרון נתון על ידי x שווה ל-b מינוס 1, b מינוס 1 כפול b, 1, 1, 2. בואו נציב את הכל ביחד, נכפול. עמודה ראשונה ועוד עמודה שנייה ועוד פעמיים עמודה שלישית מקבלים מינוס 1, 1, 0. הפתרון היחיד שלנו הוא מינוס 1, 1, 0. x שווה מינוס 1, y שווה 1, z שווה 0. רדולמדא אומר לנו שזה הרבה יותר קצר. לא. זה נראה לנו יותר קצר כי את b מינוס 1 חישבנו בשיעור הקודם. אבל זכרו שבשיעור קודם עבדנו די הרבה בשביל למצוא את b מינוס 1. אבל אם כבר יש לי את b-1, אני יכולה בשלב הזה לקצר את החשבונות. אחרת, זה יהיה בדיוק אותה פעולה. כי מה עשינו אז בשביל למצוא את b-1? לקחנו את a, הצמדנו את i ודרגנו לקנונית. מה נעשה פה בשביל לפתור? אלמלא היה לנו את b-1 כבר בכיס, היינו לוקחים את מטריצת המקדמים, b עם 1, 1, 2, ומה עושים? מדרגים לקנונית, והיא i. ולכן בסופו של דבר הפעולה כמעט זהה, אבל אם כבר יש לי את b מינוס 1 בכיס, אני יכולה לנצל את זה בשביל לקצר את החישובים בשלב הזה. אהה, גדולמדה שואל אותנו, למה חשוב בניסוח המשפט שהמטריצה תהיה ריבועית? ואם היא לא ריבועית, מה רע? עכשיו, שימו לב, למערכת משוואות יכול להיות פתרון יחיד, גם כאשר המטריצה, מטריצת המקדמים, היא לא ריבועית. ואז לא יהיה a-1, ולא נוכל להשתמש ב-a-1 בשביל לקבל את הפתרון שקיבלנו כאן. בואו נראה רגע דוגמה. הנה מערכת שמטריצת המקדמים היא 1,0,0,1,0,0. ה-b שלנו 1,1,0. למערכת הזו יש פתרון יחיד. הפתרון היחיד הוא x שווה ל-1, y שווה ל-1, פה כתוב 0x ועוד 0y שווה 0, לא ממש מעניין אותנו, ויש לי פה פתרון יחיד. אז הנה מערכת עם פתרון יחיד. האם אני יכולה להשתמש במשפט שלנו? ברור שלא, כי המטריצה a שלי היא לא ריבועית, ולכן היא לא הפיכה. המשפט לא עוזר כאן. הבדל נוסף, שימו לב שכאן אין פתרון יחיד לכל b. יש פתרון יחיד עבור ה-b הזה, אבל אם הייתי בוחרת b אחר, 1, 1, 1, למשל, בכלל לא היה לי פתרון. ולכן, אם אני רוצה להגיד שלמערכת יש פתרון יחיד לכל B, והפתרון נתון על ידי משהו שקשור ל-A מינוס 1, אין ברירה. חייבים מטריצה ריבועית. בואו נראה עוד דוגמה. נתון שקיימים X ו-Y שמקיימים את הדבר הבא: A כפול 1XY שווה 0, 0, 0. שימו לב עוד לפני שאנחנו מתחילים, מה יהיה הסדר של המטריצה A? משהו על משהו, שלוש על אחד. לכן A צריכה להיות משהו על שלוש. אבל התוצאה היא שלוש על אחד, לכן A צריכה להיות מטריצה שלוש על שלוש. יש לי פה מטריצה ריבועית, כפול אחד xy XY אומרים לי, יש כאלה, אני לא יודעת מי הם, אבל יש כאלה. וכשאני כופלת, קיבלתי אפס. מה אני רוצה לעשות עם זה? אני רוצה להסביר מדוע מטריצה A לא הפיכה. ושימו לב, המטריצה היא ריבועית. אם היא לא הייתה ריבועית, היינו אומרים A לא ריבועית, היא לא הפיכה. הפעם היא ריבועית. ובכל זאת, מבלי לדעת מי זאת המטריצה A, אני רוצה להסביר מדוע A3 על 3 הזו לא הפיכה. איך נעשה את זה? אנחנו יודעים שלמערכת AX שווה 0 יש פתרון לא טריוויאלי. איך אני יודעת? אחד משהו משהו פותר את המערכת A כפול X שווה 0. והמשהו משהו האלה קיימים, אם הם לא היו קיימים, אז באמת לא היה לי פתרון לא טריוויאלי, אבל הם קיימים, יש לי כאלה. אז אם למערכת ה-X שווה 0 יש פתרון לא טריוויאלי, מיידית אני יודעת שיש אינסוף פתרונות. כל עוד אנחנו בשדה אינסופי, אם למערכת יש פתרון לא טריוויאלי, מיידית יש אינסוף פתרונות. אם כך, המטריצה A היא מסדר 3 על 3, את זה כבר אמרנו, ומדרגה קטנה מ-3 כדי לקבל אינסוף פתרונות. אז אם יש לי מטריצה N על N מדרגה קטנה מ-N, 3 על 3, דרגה קטנה מ-3, המטריצה A לא הפיכה. והנה, אני יודעת להסיק על A שהיא לא הפיכה, למרות שאני בעין בכלל לא רואה אותה. זהו חברים, סיימנו להפעם, ניפגש שוב בשיעור הבא. תודה רבה לכם.